שמעתם פה את מנכ״ל האוצר, נעמה? כנראה שהכל יופי. הכל יופי, רק אולי יהיה בחירות, כן. הרגולציה פורחת, השיקולים ענייניים, החיים טובים, אין סכסוכים, אנחנו הולכים לאיזשהו עתיד ורוד. אז אולי באמת אתם נטפלים לזוטות, והגיע הזמן שתתעסקו בעניינים החשובים של חדשות טובות. תשמע, אנחנו יכולים להיכנס לשיחה על מה תפקידה של עיתונות לפי תפיסת עולמי. אז בוא ניגע בזה קצת. האם תפקידנו לעשות נעים בגב? האם תפקידנו שקוראים שלנו בבוקר אם את שואלת ויגידו... את ראש הממשלה, אולי כן? בסדר, אבל אני לא שואלת את ראש הממשלה, אני שואלת את עצמי. כשאני קמה בבוקר ואני מנסה להניע מערכת שלמה אחריי, האם התפקיד שלי זה שאנשים יקומו ויגידו בהכרח איזה כיף לחיות פה, או איזה נהדר, או איזה נהדר ראש הממשלה. אגב, לפעמים הוא גם עושה דברים בסדר. זה לא שיש איזו חובה אולטימטיבית לכסח אותו כל בוקר מחדש. אבל האם פונקציית המטרה שלנו היא צריכה לגרום למישהו להרגיש טוב, או נעים, או יפה, או נחמד? לא. האם אנחנו צריכים לפרגן במקומות שבהם הפרגון ראוי ויש מקומות כאלה? כן, זה נכון שבשלושה שבועות האחרונים למשל אנחנו מתקשים למצוא את המקומות האלה, אנחנו ככה בתוך פרשה רודפת פרשה. אבל תפקידה של עיתונות, וזה היה תפקידה של עיתונות, אני חושבת כמעט מאז ומעולם, הרבה לפני שאני הייתי עיתונאית ועורכת, אני אזכיר לך את המשפט המיתולוגי ואפילו שחוק לשים את אור השמש, לשים את הדברים מתחת לפרוז'קטור, לז'רקור, whatever, כל גרסה של הדבר הזה. זה בסופו של יום מה שאנחנו מנסים לעשות. יותר בהצלחה, פחות בהצלחה, אבל לשם אנחנו הולכים. ולא להיות נחמדים בהכרח. אגב, גם לא להיות מרושעים בהכרח. אני מקווה. אוקיי. סמי, אז אולי הבעיה היא לא במה שמדווחים עליו, אלא הרבה פעמים במה שלא מדווחים עליו. אנחנו רואים הרבה נושאים שיכול להיות שיש להם חשיבות ציבורית לא מעטה, שהעיתונות לא מקדישה להם זמן, גם אולי כי הם מורכבים מדי, אבל גם אולי כי הם פחות נוחים לעיתונות, מכל מיני סיבות. קודם כל אני חושב שהעיתונות, אני הייתי פה דווקא על עצמנו, העיתונות הכלכלית, אני חושב מבחינת היכולת שלה לצלול לעומק הדברים, היא במקום טוב בהשוואה למדיות אחרות. אני חושב שיש הצטברות של ידע מקצועי, יש הצטברות של הבנה בציבור וגם עניין בתכנים כלכליים. הסיפור הזה של חדשות טובות או לא חדשות טובות, אנחנו באמת מתעסקים איתו, כל אחד מתעסק איתו מהרגע שהוא דרך בעיתונות. לי עצמי היה לפני כמה שנים שהילדה שלי הייתה בכיתה, לא זוכר, ג' או ד', שהיא ביקשה שאני אעזור לה לאחד השיעורים להביא 3 או 4 ידיעות חיוביות מהעיתון. אז אמרתי, אין בעיה, בוא אני אעזור לך. ואז דפדפתי. זה פורש מתפקידו. כן. לא, בסוף מצאתי ידיעה חיובית אחת. שנפל מטוס באיזשהו מקום ויש 2 ניצולים, זו הייתה הידיעה החיובית. לא, אבל אני רואה, אני לא מסתכל על העניין הזה עם חדשות טובות או חדשות רעות. קח למשל את הסיפור של סיפורי השחיתויות כרגע. האם זה חדשות טובות או חדשות רעות? לכאורה, חדשות רעות, כי אתה מסתכל ואתה רואה אנשים באמת בכירים במדינה מעורבים בדברים נוראים ואיומים. אבל העובדה שאתה חושף את זה, העובדה שהדברים האלה לא נשארים במחשכים, העובדה שהבלופים מתגלים, העובדה שכל אדם שהוא, לא כל אדם, אבל כל הרבה מאוד מושחתים נחשפים ומעשיהם נחשפים, הם בסופו של דבר כן חדשות טובות אם אתה רוצה לנקות את הזירה הציבורית מהאנשים האלה. אבל אם אני ככה יורד לסוף דעתך, אתה אומר יש עוד הרבה מאוד דברים אחרים טובים, עמותות שעושות דברים נפלאים, עבודי משרדי ממשלה שעושים עבודה טובה, אני חושב שאנחנו כותבים על זה לא מעט. אני יכול להגיד לך, כשאתה מסתכל על הדברים הכי נקראים באתר, בעיתון וכולי, הביקוש לדבר הזה הוא לא נורא גדול. וזה מעיד גם עלינו כחברה ולא רק עלינו כעיתונאים. אז מלכודות הקליק בייטס הם אלה שמכתיבות את סדר היום? אני לא חושב שהן מכתיבות את סדר היום, אבל אני חושב שהרבה מאוד דברים נדחקים משום שהם לא מספיק חשובים או לא מספיק מעניינים, ולפעמים שני הדברים האלה גם יחד. אבל העניין של כאילו מה הציבור רוצה ומה להביא לו, למשל אחד הדברים שציבור מאוד רוצה זה תכנים צרכניים. What's in it for me? מה יוצא לי מרפורמה בפנסיה, ביוקר מחיה, בדירות וכו'. אז פה הקליק בייט כן עובד. כלומר, אנחנו יודעים שהציבור
זקוק למידע הזה. יש פה עניין של מה שנקרא news you can use, מידע שהוא שימושי ויכול לעזור לך לקבל החלטות, אז אתה נותן ממנו הרבה יותר. רואי, סמי דיבר על אולי כיוון אופטימי, שאנחנו רואים יותר חשיפות של שחיתות, ואנחנו רואים יותר גילויים, ואולי יש פה איזה תהליך תיקון ודווקא התארות חברתית, אבל יכול להיות שבהיבט הזה צריך לבוא לעיתונות בביקורת כפולה, מכיוון שחלק מהדברים שאנחנו רואים היום, הרבה אנשים בעיתונות ידעו עליהם כבר קודם. אני רוצה קודם להתייחס יכול להגיד מתוך שיחות שנערכות בקבוצות של עיתונאים בשבועות ובימים האחרונים, שאומרים, כן, על זה ידענו, זה אמרו לנו, זה לא בדקנו, זה אולי, אבל חלק גדול מהמעשים והנפשות הפועלות היו על השולחן כבר מזמן. אז אני רוצה קודם להתייחס למה שדיברנו מקודם, ידיעות חיוביות ושליליות. בסופו של דבר, ואני אדבר כרגע על העיתון המודפס, לא על האינטרנט, יש נדלן, שהנדלן הזה לצערי רב הולך ומתכווץ בשנים האחרונות. אנחנו למשל חווינו את זה מאוד מאוד קשה, יכול לציין רק לדוגמה את מבצע צוק איתן, המפרסמים פשוט הפסיקו לפרסם, ואנחנו נאלצנו לצמצם את מספר העמודים בעיתון. ואז כשאתה לוקח את מספר העמודים ואתה אומר מה אני מפרסם שם, וזה דילמה של כל עורך, וזו דילמה לא פשוטה, אני לא מקנה בנעמה אגב שכל יום צריכה לעבור את זה מחדש, מה אני מכניס פנימה ומה אני משאיר בחוץ, והאם יכול להיות שמה שאני משאיר בחוץ זה דווקא יהיה הסיפור הבא, שיהיה הסיפור החם במדינה. אבל היום אולי יש דילמה יותר, פחות עזה, כי יש לכל אחד מכלי התקשורת אתרי אינטרנט. חלק גדול מהחשיפה הוא באתרי האינטרנט עדיין, האלה. עדיין יש הבדל מאוד גדול בין אתר אינטרנט לבין העיתון. בסופו של דבר אתה יודע, באתר האינטרנט הידיעות מתחלפות כל הזמן, אלא אם כן זה סיפור מאוד גדול שהוא באמת כל הזמן בראש של האתר. לפעמים הדברים האלה נבלעים ואז לא רואים אותם, ואתה כן רוצה שתהיה לך את התעודה בעיתון המודפס. אבל לשאלתך לגבי דברים שראו או לא ראו, אתה יודע, אני יכול להעיד רק על חלקת האלוהים שלי. אני מה שראיתי ויכולתי להעיר בתוך המערכת ולשנות, עשיתי. אני לא יודע לגבי סיפורים, אתה יודע, אני לא עבדתי עם ניר חפץ בידיעות אחרונות, אני לא מכיר אותו, לא יצא לי לדבר איתו, אולי כשהוא יצא לאו דווקא דיברתי על זה, דיברתי יותר אולי על האנשים מהדרג הפקידותי, שאמרו לגביהם, תראו את הפעולה הזאת והזאת, צריך לבדוק אותה, הדברים האלה לא מסתדרים, דברים שם שעלו בדיונים בבתי משפט. אינטרסים, תראה, אינטרסים תמיד יש. אוקיי, אף אחד פה מאנשים שיושבים על הבמה, לא קיבל שיחת טלפון שאומרת לו תרד מזה או שוב, יש את האינטרסים. בסופו של דבר, כשאנחנו באים לבצע את העבודה שלנו, אנחנו צריכים לבדוק האם מה שאנחנו כותבים בעיתון מגובה בעובדות, האם הכל ממוסמך, האם הכל מסודר. אם כן, אין שום מניע לפרסם את זה, ואותו גורם אינטרסנט תשמע, זה אינטרסים כלכליים בסופו של דבר. אותו גורם יכול לעשות גם שמיניות באוויר. אם הדבר ממוסמך ויש עובדות והכל ברור, זה יפורסם בעיתון. אין שום ספק בכלל. אני רציתי להגיד לך מילה על זה, אלעד. דווקא תסתכל, אני מסתכלת על התקופה האחרונה מהבחינה הזו של חלקה של העיתונות בפרשות שנחשפות בצורה הרבה יותר אופטימית. כי תסתכל, סיפורי וואלה ונתניהו, חשיפה של עיתון הארץ. סיפור הצוללות, חשיפה של רביב דרוקר בערוץ 10. כל הסיפור של ההטבות לבזק, הגם שאני חייבת להודות שאנחנו לא ידענו. אנחנו ידענו שמתקבלות פה החלטות רגולטוריות שאינן תקינות, ואת זה הצפנו, כמו גם את הכוח המונופוליסטי המוגזם של בזק. אגב, מה זה הצפנו? אני גם עברתי בתקופה הזאת כלי תקשורת, אבל כל הנוכחים פה וכל העיתונות הכלכלית עסקה בזה בהרחבה רבה מאוד. זה נכון שלא ידענו עד הסוף שזה פלילי, נכון שלא ידענו עד הסוף שיש איזה סיבוב אולי של מערכות יחסים מאחורה, אבל אני חושבת, אני דווקא מאוד אופטימית בשבועות האחרונים ביחס למה שקורה ולחלקה של העיתונות במה שקורה. זה נכון שיש דברים לפעמים, תראה, מצד אחד היתרון שלנו, שאנחנו לא צריכים לעמוד ברף פלילי, אנחנו צריכים לעמוד ברף ציבורי, וברף של פרסום שאיננו דיבה לצורך העניין. שהוא בר הגנה, כן. נכון, נכון. אבל זה נכון שלאורך השנים, אתה יודע, תמיד מספרים את זה על סיפור, על משה קצב, שעל סיפורי ההטרדות המיניות במשך שנים. ועל איציק מרדכי גם. זה הסתובב בעיתונות, ולא נעשו מזה דברים. אני חושבת שהיום דווקא כבר לא מתייחסים לזה בתור איזו רכילות ברנג'אית שאין לי מה לעשות איתה. זאת אומרת, נעשה ניסיון אמיתי וכנה של עיתונאים להביא את הדברים האלה לכדי פרסום. לפעמים הוא לא מצליח בכל מיני שיקולים, אבל אני חושבת שדווקא בהקשר הזה המצב יותר טוב ולא פחות טוב. אני רוצה שנייה רק לקחת את מה שנעמה אמרה ולפרגן לשניהם, כי בסופו של דבר גם הארץ וגם גלובס
בפרשת בזק היה להם חלק מאוד גדול. גדי פרץ פרסם בגלובס כתבה שלכאורה נראתה כתבה כלכלית תמימה על זה שבזק דוחה תשלומים לספקים ובשביל לשפר את התוצאות של יס. חודש אחרי זה הדבר הזה מתפוצץ. גידי וייץ בארץ כתב תחקיר על הפרגון החיובי לנתניהו באתר וואלה, שתסלחו לי, שנתיים אחרי זה, אבל וזה תחקיר נישתי. להגיד שמישהו פה בציבור, אתה יודע, נפל מהרגליים בתחקיר הזה, לא נפל מהרגליים, אבל פתאום כשזה הופך להיות פלילי, אתה אומר, בונה, עשו פה עבודה מצוינת. אולי זה כל הזמן היה פלילי ורק לא... יכול להיות שלא, אנחנו לא שוטרים. זה לא משנה. אני לא חושבת שצריך לשפוט את העיתונות דרך העיניים שלי, אם גידי וייץ הבין באותו רגע שמשהו כותב פלילי או לא פלילי. זה לא התפקיד שלו. התפקיד שלו היה להציף את המידע, והוא הציף אותו בצורה מצוינת. כאילו, באמת, מעוררת הרצאה אפילו. סמי, כשרואים מדבר על משבר העיתונות המודפסת, ושי בעבד מדבר על כל מיני סוגים של רגולציה, על כל מיני גופי תקשורת, אז יכול להיות שבקשר לעיתונות מודפסת אפשר לנסח את הכלל שלא יהיה כלום מבחינת רגולציה, כי אין כלום. זאת אומרת, אנחנו מדברים על משהו שהוא כבר בגסיסה, ויכול להיות שיש... השלכות לגסיסה הזאת, כמו למשל עלייתו של התוכן השיווקי. עיתונות מתמודדת בעשור האחרון עם הרבה מאוד איומים. נגיד, האיום הגדול הוא איום כלכלי, אבל כשאתה פורט אותו בעצם לחלקים, אז בעצם יש לעיתון ממשקים עם מפרסמים שמאיימים, אם תעשה כך אז אני לא אפרסם, עם בנקים שמממנים, מוסדות פיננסיים שמממנים עיתונים, ושאם אתה לא תהיה נחמד אליהם אז הם יקשו עליך או על בעל הבית שלך. כל הדברים האלה אגב כבר קרו, כן? אבל זה תמיד היה. זה גם היה נכון לא, בשנות ה-60. אבל בעשור האחרון, בגלל הלחצים שהעיתונות הכלכלית נמצאת בה, העיתונות בכלל, סליחה, לא רק העיתונות הכלכלית נמצאת בה, דיברה על זה פה יולה שמלוב, אבל על עניין של פייסבוק וגוגל ותקציבי פרסום שנדדו, אז ברור שהצוות שבו נמצאת העיתונות היא צוות הרבה יותר כואבת, הרבה יותר מלחיצה, וזה כמובן דורש עמוד שדרה בעצם הרבה יותר יציב. כמובן שזה גורם לעיתונות ללכת גם למקומות של לאתר מקורות הכנסה אחרים, מה שנקרא תוכן שיווקי, כולם עושים את זה ברמות כאלה ואחרות, אני חייב להודות שאני שייך לגוף שהוא עושה את זה בצורה יחסית מאוד מאוד, נקרא לזה ככה, ממומנת, ממוננת ולא ממומנת, אבל כולם עושים את זה, כלומר כולם חושבים שזו הדרך לבוא ולרצות את המפרסמים ולתת להם בכל זאת אולי את מה שהם אומרים רוצים. אולי אין ברירה, כן, כן, סטייל. ברור. יש לי עקרונות, אבל אם הם לא מוצאים חן בעיניך, אני אמצא לעצמי עקרונות חדשים. צריך גם לעשות סדר בעניין של תוכן שיווקי. תשמעו, תוכן שיווקי, כל עוד הוא בצורה מאוד מאוד ברורה, עם שפה ברורה ופונט ברור והדגשה וגילוי נאות וכו', הוא לא פסול. אבל תוכן שיווקי שנחזה להיות תוכן עיתונאי, וקיים כזה דבר גם בתקשורת, גם בטלוויזיה, גם בעיתונות, זה תוכן באמת בעייתי, זה תוכן שאתה לא רוצה שהוא יהיה חלק מהמקצוע. שעצם האינטראקציה שבבוקר אתה דן על עסקת תוכן שיווקי גדולה עם מנכ״ל של בנק, ובערב אתה צריך לכתוב עליו מאמר ביקורת או כתבת תחקיר, אין שום השראה, אין שום אפקט מצנן. אבל מי זה שדן בעסקת התוכן השיווקי? זה אף פעם לא העיתונאי. לפחות אצלנו עיתונאים. יש עיתונים. וראינו את זה, אני יכול להגיד לגבי אחד מגיבורי הפרשה, במקרה של ניר חפץ למשל, שהוא ערך את מעריב. כן. בוודאי שזה היה ניר חפץ. במקרה ניר של חפץ עורכי... לא יכול לחשב כעיתונאי לצורך הדיון. במקרה של עורכי עיתונים אחרים, עכשיו לא ניתן שמות, אבל גם עורכי עיתונים בקבוצות תקשורת גדולות, עורכים בכירים, היו מעורבים בכתיבה של תוכן שיווקי וגם בהחלטות עסקיות שקשורות כן. בתוכן שיווקי. תראה, אז יש עיתונים שבאמת מאפשרים או נותנים או לוחצים על עיתונאים לכתוב תוכן שיווקי, לכתוב ידיעות מאוד מאוד מפרגנות, אפופו חדשות חיוביות. זה לא בבית ספרנו, לא עושים את הדברים האלה, לא סתם הזכירה נעמה פה את הסיפור של גידי וייץ ווואלה, הדברים האלה נחשפו בארץ לטעמי לא במקרה, הם נחשפו משום שהארץ לא עושה כאלה עסקאות, לא עושה כאלה דילים למיניהם, והרבה פעמים כשמישהו מרגיש שקורה משהו לא טוב במקום שלו, הוא ילך למקומו, הוא ייתן את הסיפור הזה לעיתון שבו הוא מרגיש שיתפלו בסיפור שלו באמת בלי הנחות, ובלי הטבות לאף אחד, וזה מה שקרה פה בסיפור של וואלה. אני רוצה להגיד לך מה מטריד אותי. סמי צודק מצד אחד במובן הזה שכל עוד אין גניבת דעת לצורך העניין בתוכן השיווקי,
וכל עוד המחלקה המסחרית היא זאת שמטפלת ולא עיתונאי של המערכת חתום על זה וכולי, לכאורה, לכאורה, על פניו, כאילו כולנו יכולים להגיד היינו מעבירים את זה, אבל זה יותר מורכב מזה, למה? כי דווקא אפרופו מה ששאלת קודם, גם הנדלן המדלדל, המשאב הזה, שהולכת לכולנו חווינו ירידה בכמות הפרסמות, ולכן ירידה בכמות התוכן האמיתי שאנחנו נותנים. Okay. עכשיו, אם בתוך התוכן הזה אנחנו נאלצים להכניס גם תוכן שיווקי מסומן ומובדל ככל שיהיה, זאת אומרת שנתתי לקוראים שלי פחות תוכן אמיתי, פחות תוכן איכותי, אותה שאלת לאוט שברגמן דיבר עליה, ולכן מבחינתי זאת גם בעיה נורא קשה, גם על המינונים צריך מאוד מאוד להקפיד. לא, הבעיה היא לא פחות תוכן אמיתי, הבעיה היא שהתוכן השיווקי נחזה להיות תוכן אמיתי, והבלבול הזה הוא מקור הרע. אז אני אומרת שגם אם עברנו את זה, עדיין קשה לי עם זה. כי עדיין אני אתן כפולה או עמוד לתוכן השיווקי המסומן, המובדל, שאיננו גניבי הדעת, ולא לסיפור עיתונאי מצוין אחר. ואני אומר לכם עוד פעם שלטעמי, הבעיה היא לא רק טשטוש הגבולות אצל הקורא, אלא גם טשטוש הגבולות אצל הכותב. אבל בואו נעבור לשלב שאלת... רגע, אלעד, אני רק רוצה להעיר על זה. פה באמת חשוב מה קורה בתוך המערכת פנימה. כי בסופו של דבר, אתה יודע, היום בנק הפועלים, שהוא אחד המפרסמים הגדולים, החליט שהוא רוצה לעשות תוכן שיווקי ולא רוצה לעשות פרסומות. מבחינתנו זה מקור הכנסה מאוד חשוב. אבל בתוך המערכת פנימה מה קורה? האם אני כשאני מסקר את הבנקים מעניין אותי אם יש תוכן שיווקי או אין תוכן שיווקי? האם מישהו משנה את הכותרת בגלל שיש תוכן שיווקי או אין תוכן שיווקי? אני יכול להגיד לך שבחמש וקצת שנים שאני בידיעות אחרונות, בחיים לא ביקשו ממני להתערב בתכנים האלה, יודעים שיש הפרדה מאוד ברורה. אני אגב לא יודע שיש, עלה פרויקט ממש לאחרונה בימי שישי, הדילמה שלי של בנק הפועלים, אני לא יודע... אתה יכול להגיד גם באיזה עיתון, בדמרקר. לא, עלה אצלכם. אה, אצלכם, סליחה. אני מתנצל, אני התייחסתי לשבתות תרבות. גם בערוץ הספורט יש להם שטאפ. עלה פרויקט כזה, אני לא ידעתי על הפרויקט הזה, אני שמסקר את בנק הפועלים, לא ידעתי על הפרויקט הזה, עד שפתחתי את העיתון בבוקר ביום שישי, וראיתי שיש פרויקט כזה. לא מעניין אותי, אני יכול לעשות מה שאני רוצה בעיתון, אף אחד לא יבוא ויגיד לי, אבל הם מפרסמים גדולים, הם גם יודעים את זה, הם גם מבינים שיש פה איזשהו גבול, ותשמע, דווקא אגב, מה שקרה עם נוחי דנקנר, עם ניחי חפץ, אני חושב שסידר גם למפרסמים את הראש, והם מבינים שהם כבר לא יכולים לעשות את מה שהם עשו פעם, כי היום העין הציבורית הרבה יותר גדולה עליהם. עכשיו, שלב שאלת ראש הממשלה, אם כל אחד מכם היה יכול לזהות שתי בעיות רגולטוריות גדולות היום, שהם אלה שצריך לטפל בהם, דבר ראשון, איזה שתי בעיות... לא, באופן כללי, אתם גם מסקרים דברים אחרים. נעמה? תשמע, בכלל לא משוק התקשורת. אחת התופעות שהכי מטרידות אותי והיא גם מתקשרת במובן מסוים למה שקורה בימים אלה, זה מה שאני קוראת לו המדרון החלקלק של המינויים הפוליטיים. סוגיה שמאוד מטרידה, זה כרסום בכוחם של שומרי הסף. אגב, אני שמה לרגע בצד את השאלה אם הם טובים, מוכשרים, גם יש כאלה שלצורך העניין פחות טובים בתפקידם. אבל עצם הכרסום, עצם הכרסום מדירקטוריונים של חברות, דרך יועצים משפטיים של משרדי ממשלה, עד משנים למנכ״לים, ועוד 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 ועוד, זו תופעה שאותי מאוד מאוד מטרידה. אגב, תראה בדיוק מה קרה כאן. היה מנכ״ל משרד תקשורת שלמה פיליבר, ששום דבר בחיים האלה, ככל שאני יכולה לבחון, לא הכין אותו להיות מנכ״ל משרד תקשורת, חוץ מקרבתו לראש הממשלה. מי היה לפניו? התקשורת שלו עם ראש הממשלה. כן. והמאמר שהוא כתב לפני 20 שנה נגד על כותרות הקונספירציה על רצח רבין. וזה בדיוק הדוגמה, שום דבר לא עשה אותו מוכשר לתפקידו, וזה שהיה רגע לפניו שהוא לא בדיוק היה מנכ״ל, אבל איתן צפריר גם עוד אחד שבקיצור, זו תופעה... אבל מצד שני את יכולה להגיד את אותו דבר על יוסי ביילין שהיה מנכ״ל משרד האוצר, וגם אותו באופן כללי ברקע אף אחד לא הכשיר להיות מנכ״ל משרד אוצר. את חושבת שזה אותו מקרה? הוא היה שר במשרד האוצר, הוא סגן שר. אז תשמע שנייה, אני נתתי דוגמאות, למרות שעכשיו אני באה להגיד לך, בוא לא נדבר על דוגמאות נקודתיות, יש באמת בעיניי מין כדור שלג שהולך ומתהווה וכובש ככה כל חלקה טובה. אותי זה מאוד מאוד מטריד. והדבר השני? ואחרי שאמרתי את זה, אז זה קצת היפרה מסתברה, אבל במובן מסוים, אני חושבת שיש אזורים שבהם גם, תשמעו, אנחנו עיתונים כלכליים, ועיתונים כלכליים שמקבלים ככל שעוברות השנים גם הסתה לאזורים היותר חברתיים מאשר עסקיים, ואני חושבת שעדיין להיות בעל עסק במדינת ישראל
גם לרצות להרוויח בצורה סבירה והגונה לטובת כל בעלי העניין שלך, גם בעלי המניות וכולי, זה לא מילה גסה, ויש מקומות מסוימים שבהם גם האובר רגולציה, למשל באזורי שוק ההון, מתחילה להיות מטרידה. מה היית מבטלת? אני לא אומרת לך על צד ספציפי עכשיו כזה או אחר, אבל כמות ההנחיות וכמות ההוראות וכמות הרגולציה במקומות מסוימים גורמת לזה שבאמת כאילו פשוט הורגים עסקים במדינת ישראל, וגם זה לא פתרון. סמי? שני דברים. קודם כל העניין הזה, יש מושג, קוראים לו משרת אמון. אתה מכיר את המושג הזה? שזה בעצם מאפשר לפוליטיקאי, לראש ממשלה, לשר, למנות מנכ״ל משרד, יועץ מיוחד, ראש סגל, ראש צוות וכו', אלה נחשבים למשרת אמון. ותסתכל מה קרה פה במקרה של נתניהו, ראש הסגל שלו, ארי הרו, עד מדינה. מנכ״ל משרד תקשורת, שלמה פילבר, עד מדינה. ראש מערך הסברה, יועץ התקשורת שלו, עד מדינה. למשרת אין אמון כבר. כן, אז למשרה שאתה טועה באמת העניין הזה של אמון. האם אמון, בעצם הוא מה בא להכשיר? בא להכשיר דברים עקומים, מושחתים וכו', או שזה באמת מישהו שאתה סומך עליו ושבאמת יבצע את המדיניות שלך, כי מה שקורה פה, אנשים שבעצם... אבל זאת השיטה האמריקאית כביכול. כן. השיטה האמריקאית, אתה מביא את האנשים שלך והם הולכים איתך הביתה כשאתה מסיים את התפקיד, כדי שתוכל לעשות את השינוי שאתה רוצה לעשות. אבל השאלה אם זה לצורכי הגברת המשילות, שזה מה שהילד שקד מנסה להעביר, או, וגם אם זה אפשר להתווכח, או לצורך לעשות כל מיני דברים עקומים, ולכן אתה אומר, אני חייב מישהו שבאמת אני אסמוך עליו ב-100%, כי אני עושה דברים לא יפים. הדבר השני, והאמת שבו עוסקים כבר 6-7 שנים בנושא רגולציה, ואני חושב שבלי הצלחה מרובה, זה הנושא של יוקר המחיה. ראינו איך המדינה מנסה להוריד את יוקר המחיה בשורה של תחומים. הזכירו פה חשמל, הזכירו פה דירות, הזכירו פה הרבה מאוד תחומים. וזה נראה שבכל פעם שהמדינה נוגעת באיזשהו מקום, היא נוגעת באיזושהי קבוצת אינטרס שאומרת, לא אצלי. תורידו את יוקר המחיה, לא אצלי. ואני חושב שהמדינה פה לא מספיק נחושה ברצון שלה להוריד את יוקר המחיה, ולא לחינם אנחנו נמצאים בסדרי גודל של בין 10% ל-15% ביוקר המחיה, יותר מאשר מדינות ה-OECD ברוב התחומים, חוץ מנגיד פירות וירקות או תקשורת, וקצת גם השכלה אגב, שהשכלה יחסית זה זול, לא יודע אם במוסד הזה, אבל במוסדות ציבוריים. רואי? טוב, אני רוצה לגעת בנקודה שנעמה גם נגע בה, שזה בעצם עודף הרגולציה, אבל אני רוצה לגעת בזה מהכיוון של הוועדות. היום כל יומיים קמה ועדה חדשה, וזה נראה יותר כמו קרקס ופחות כמו ועדה מקצועית. יש לנו, רק הבוקר קיבלנו את ההודעה המאוד משמחת על הוועדה לבדיקת האשראי של הגופים הבנקאיים. זה הולך להיות קרקס, זאת התחושה, כמו הרבה מאוד ועדות אחרות. ראינו פה הרבה ועדות מיותרות, מקימים פה ועדה על גבי ועדה, לא נותנים לוועדה, לא נותנים לממשלה זמן ליישם את ההמלצות של הוועדה, כבר מקימים ועדה חדשה, ועדת שטרום שהיה פה מקודם. אחת הוועדות בהחלט עונות על ההגדרה הזאת, הייתה ועדה של דודו זקן בבנק ישראל להגברת התחרות, נתן כמה כללים, עוד לא חיכו שאלה ייכנסו לתוקף, כבר עוד רגולציה ועוד רגולציה ועוד רגולציה. לא נותנים אבל אולי ועדה זה כלי להכשיר מטרה שמסומנת מראש על ידי שר או על ידי מישהו? זה א', אבל אגב, אם ניקח את ועדת שטרום, היא באה להכשיר את הפרדת חברות כרטיסי אשראי מהבנקים, שזה בדיוק הצעד הראשון שאמרה המפקחת על הבנקים בנאום הראשון שלה שהיא תעשה בלי ועדה. ודעדת לנדס שבא להכשיר את סגירת רשות השידור ואת פתיחת התאגיד. שוב, יש עוד דוגמאות. אני אומר, יש ועדות שיש להן מקום, אבל יש הרבה ועדות שהן פשוט נועדו בשביל קרקס תקשורתי, בשביל פתחון פה של פוליטיקאים, יותר מאשר בשביל לעשות איזה משהו באמת ממשי. והדבר השני? הדבר השני, ניגע בתקשורת. אני חושב שמה שקרה בשבועיים האחרונים עוד יותר מעצים את הצורך בסגירה של משרד התקשורת, פתיחה של רשות תקשורת עצמאית שתדע לעשות את כל העבודה שלה בצורה מקצועית ולא לפי פוליטיקאי כזה או אחר. ברור שהמינוי של ראש הרשות הזה יהיה פוליטיקאי, אבל כמו ברשות השנייה, אתה מתכוון? אני חושב שזה צעד הכרחי שמדברים עליו כבר הרבה מאוד שנים והגיע הזמן ליישם אותו. רק הערה על העניין הזה של ועדת שטרום, אני חושב שדווקא העובדה שעד היום זה לא קרה, כלומר יש ועדה ויש המלצות, במשך שנתיים התבחבשו עם העניין הזה ולקח הרבה מאוד זמן עד שהגיעו להמלצות, זה מראה שכן היית צריך איזושהי ועדה, כי
משה כחלון, אם זה היה תלוי בו, אגב, לא היה מקים ועדה, הוא היה פשוט ביומו הראשון מפריד את חברות כרטיסי האשראי מהבנקים. אבל כדי שהדבר הזה באמת ילווה בדיבייט הציבורי, ועם כל הנוגעים בדבר יביעו דעתם, אז הקימו ועדה. לפעמים זו הדרך היחידה... שהוועדה הזאת עבדה חודשיים, לפי דעתי פי שתיים ממה שהיא הייתה אמורה לעבוד בהתחלה, רק בגלל כל מיני ויכוחים פנימיים, ויכול להיות שהמפקחת על הבנקים הייתה מראש מייתרת את כל הוויכוחים קשורים בדיוק למה שאמרתי קודם. כשאתה רוצה לקדם משהו שהוא מגביר את התחרות, מוריד את יוקר המחיה, בסופו של דבר בעלי העניין מתקוממים. שמתקוממים, אז באמת העבודה של הוועדות האלה נמרחת על פני הרבה מאוד זמן. אנחנו מגיעים לחלק האחרון של הדיון שלנו, ואי אפשר בלי לדבר על שקיפות ומידע ביום כזה. אתם חושבים שהממשלה היא ממשלה מספיק שקופה, שאנחנו יודעים עליה מספיק דברים שאנחנו צריכים ויכולים לדעת עוד, והתפקיד של מי הוא להביא לנו את הידע הזה? תראה, אנחנו מקבלים הרבה אינפורמציה מממשלה. האם אנחנו מקבלים את האינפורמציה שאנחנו רוצים, את האינפורמציה שבאמת אנחנו זקוקים לה? מניסיוני אני חושב שאנחנו מקבלים מעט מאוד ממה שהיינו רוצים לקבל, ולא רק מטעמי סקרנות או מציצנות וכולי. יצאנו לדבר לא מעט על הבקשות שלכם לחשוף את סדר יומם של פוליטיקאים, של עמותת הצלחה, שבאמת מדי פעם... חייב להגיד שמכל מי שהופיע פה היום, לדעתי, כל הסדרי ניגוד העניינים של בעלי התפקיד, וחלק לא מבוטל מהיומנים, אלה יומנים שאנחנו פרסמנו, וזה גם מראה על משהו בשינוי הגישה של אותם אנשים. כן, אז בוא, מאחר אתה לא תגיד את שבחך בפניך, אז אני אגיד את שבחה של עמותת הצלחה פה. אני חושב שעשיתם באמת עבודה מדהימה בעניין של לחשוף גם ניגודי עניינים, גם את הסדר יום של פוליטיקאים וכולי, והרבה פעמים זה אינפורמציה נראית כזו קצת בנאלית, ואולי לא נורא חשובה ולא נורא מעניינת, עד הרגע שמשהו מתפוצץ ואז אתה מבין את ההקשרים. אז מהבחינה הזו אני חושב שזה גם זה וגם חוק חופש המידע, כמובן שלפיו אתם פועלים, הוא מאוד מאוד רלוונטי. אבל אני גם רואה את המאבקים שנמרחים הרבה מאוד זמן. לצורך העניין, בוא ניקח את הנושא של תקציב הביטחון. שיש מקומות שהממשלה באה ואומרת, חברים, אתם לא נכנסים לפה. זה לא יעזור לכם שום דבר, אתם לא תקבלו את האינפורמציה, והם גוררים את הציבור, את העיתונות, את העמותה, הרבה מאוד שנים בבתי משפט, עד שהם מוכנים להראות משהו, וגם כשהם מוכנים להראות, אז הם משחירים הרבה מאוד דברים. אני חושב שהם עוד לא השתחררו שם מהעניין הזה של יש ביטחון המדינה, ויש דברים שלא קשורים לביטחון המדינה, פנסיות, שכר וכולי, ממש לא קשור לעלויות, לנושא של ביטחון המדינה, גם אם הם מנסים ככה להצטייר כמי שמגנים על ביטחון המדינה, כשהם אומרים אנחנו לא רוצים שאתה תסיק מזה כמה אנשי קבע יהיו בעוד שש שנים בישראל, שזה די בולשיט. נעמה, אז מה הפתרון לזה? קודם כל, אני אתחבר למה שסמי אמר, קצת למה שאתה אמרת. מצד אחד, כאילו אין מחסור במידע. בסדר, יש המון מידע. מצד שני, לא בטוח שזה המידע הרלוונטי, ובכל פעם שאנחנו מנסים להתקרב לקבל איזשהו מידע במה שנקרא לו הזמנה מיוחדת, ולנו הוא לא נגלה מה, אבל לנו יש כרגע סיפור משותף כזה, כן? מאוד קשה, ואתם דוחים אותך וזה. אני אגיד כאן, אבל גם איזושהי נקודה של... לא אקרא לזה ביקורת על העיתונות, אבל אני חושבת שגם כתוצאה מהרבה דברים שאנחנו חווים כעיתונות, כמשאבים מדלדלים, כתחרות אגרסיבית שהיא מצד אחד נורא טובה, מצד שני גם גורמת לך הרבה פעמים לרוץ נורא מהר, ואני חייב פולו ואני חייב להיות מהיר וכולי, אז במובנים מסוימים גם העיתונות שאנחנו עושים לצערי, ואני אישית מנסה קצת להילחם בזה, הופכת להיות מה שאני קוראת לה עיתונות פלזמות, פחות עיתונות רגליים כמו שהיו עושים פעם, לרדת לשטח, להיפגש עם האנשים, להביא את המידע גם ככה מגורם ראשון, וגם בעידן המידע הדיגיטלי, וזה משהו שאתה לימדת אותי, לא לימדת אותי, אבל אתה אמרת לי לא מזמן, וזה היה נורא נכון בעיניי, צריך להתאמץ גם לפעמים כדי להגיע למידע, ויש הרבה מידע שנמצא שם, ולא תמיד אנחנו כעיתונאים באמת מתאמצים כדי להגיע אליו. אז לפני שאנחנו מכילים חבות על מישהו אחר, בואו נכיל את זה גם על עצמנו. רואי, בהקשר הזה לפעמים דווקא הסיפור תמון במידע שאין, ולנו היה איזה סיפור משותף כזה דווקא בהקשר של דרור שטרום שהיה פה קודם. כן, אני רוצה אבל אם אפשר להתחבר לדברים של נעמה, ואני חושב שאם מדברים על האיום הגדול באמת על העיתונות, זה באמת המשאבים המדלדלים, ואני אחבר את זה שנייה גם לסיפור ישראל היום. לא משנה אם החוק היה נכון או לא נכון, ישראל היום, הפגיעה שלו בעיתונות לא הייתה בזה שהוא פתאום השתלט והפך להיות השופר של נתניהו, זה פחות זה, אלא הוא פשוט פגע בכל המערכות האחרות שהיו צריכות לצמצם משאבים, והיום יש הרבה מאוד מידע, אתה יודע, יש הרבה מאוד מידע שמונגש לציבור,
גם המידע הזה, לעבור עליו, כמות האנשים שיש במערכת כדי לשבת ובאמת לחפש את הסיפור, ונעמה קרא לזה תרבות פלזמות, כי אנחנו באמת מתקשים להגיד לבן אדם, אוקיי, עכשיו תעזוב הכל שלושה שבועות, תתרכז רק בסיבור, רק בסיפור הזה, כי יכול להיות שאנחנו צריכים את אותו בן אדם שיעשה לנו עוד 40 דברים במקביל. ואם רוצים לדעת מה הנזק של ישראל היום, זה בדיוק הנזק של ישראל היום, שהוא פשוט גרם לכל המערכות להתכווץ, וגרם לאנשים, לאורחים גם, לבוא ולקצת את המשאבים בצורה כזאת, שהיא אומרת, אוקיי, אנחנו צריכים עכשיו לייצר עיתון למחר בבוקר, אין לנו את האורך רוח לחכות לעוד שלושה שבועות או חודש. ואני יכול גם להגיד שמבחינת תחקירים, בסופו של דבר, כשאתה בא ומקבל חומר לתחקיר, אתה צריך גם להגיד, אוקיי, האם אני עכשיו משקיע את הזמן שלי בתחקיר שישפיע על X אנשים, או שאני אחפש את התחקיר שישפיע על 4X אנשים, ואז אולי זה יותר משתלם לי מבחינת העיתון לעשות את זה. ואני חושב שזאת הבעיה המאוד גדולה של העיתונות, ואנחנו צריכים להתמודד איתה בעצם כל יום. אני חושב שאפרופו גם הכלים שאתם מפעילים, גם נושא של ניגוד עניינים, גם נושא של לחשוף דוחות וכולי, יכול להיות שהגיע הרגע ללכת צעד קדימה ולדרוש בעצם משרדי ממשלה לחשוף פרוטוקולים של דיונים שנעשים שם בישיבות הנהלה, ואם פתאום הגיעו לשם מנכ״ל בזק או מישהו אחר והיה שם דיון סביבו, אז את כל הדברים האלה לחשוף. כמובן שתמיד אפשר לעשות את החצר האחורית, את הדיונים הליליים בבית של איזה מאחר, אבל אני חושב שאם אנחנו נעשה שם איזושהי עבודה בקטע של בוא נחשוף את הדברים שנעשים במשרדים, פרסום יזום, יכול לצמצם את ניגודי העניינים. אגב, יכול גם להקל לפעמים על רגולטורים שהם בעצמם נמצאים תחת איזשהו לחץ של פוליטיקאים אחרים, לבוא ולהגיד, מה אתה רוצה? יש פרוטוקולים, זה מפורסם, חושפים את זה בעיתונות, זה נחשף באתרי אינטרנט, כדאי, אתה לא יכול ללחוץ עליי בעצם. זה נותן גם כלי עבודה למי שנמצא תחת הלחץ הזה. לסיום, אני מבקש מכם לחבוש את כובע הפרשן שלכם, או יש כאלה שיגידו כובע הנביא, ולענות על שתי שאלות שמסקרנות את הציבור הישראלי, אני חושב, יותר מהכל בימים האחרונים או בחודשים האחרונים. האחת, מתי יהיו הבחירות? והשנייה, האם יהיו כתבי אישום? ואולי זאת תשובות, אותה שאלה. יש לי תשובות, אבל אני לא רוצה לחשוף אותם בפני המתחרים שלי. אני אאמר ראשונה. א', אני חושבת שיהיו כתבי אישום, ואני חושבת שיהיו בחירות ביוני. יוני 18. כן. גם לי נראה סימור, כאילו, זה הנבואה, באמת. לא, אני באמת לא יודע להמר. אל תסכלו אותי באבנים אחר כך, זה באמת... אני לא יודע להמר, אבל אני כן חושב שהבחירות יוקדמו ולא יהיו בסוף 2019. משהו פה בדינמיקה ובאנרגיות וכו', מראה שבסופו של דבר זה כן יוקדם. וזה אומר שגם התקציב שאנחנו רואים את שי באב"ד רץ... תראה, האמת שאני אישית לא נבהל מזה שתקציב יעבור במאי או ביוני או באוגוסט, כי אנחנו מדברים על תקציב 2019. אבל יש פה איזה מין כמה וקטורים שלוחצים אחרי ש... ביבי לחץ את כחלון להציג תקציב מוקדם, הוא כבר לא יכול פתאום לבוא ולהגיד לו, תשמע, בעצם אני לא רוצה שאתה תציג את זה, כי זה עושה צחוק משר האוצר, ויש גם את העניין של כמה דברים אבל הוא רגיל, יש כאלה שיגידו. לא, אולי רגיל, אבל אני חושב שהוא מבין שאם התקציב לא יעבור עכשיו, הרבה מאוד סקטורים ילחצו עליו, כי הם לא יקבלו את מבוקשם, ואז אותם מנדטים שנותנים לו היום בסקרים, הוא יקבל עוד הרבה פחות, אילו זה יהיה בעוד שנה או שנה וחצי, הוא ישחק פשוט. רואי? אני חושב שהשאלה אם יהיו בחירות בקרוב או לא יהיו בחירות בקרוב זה תלוי בסקרים. כי בסופו של דבר אף חבר כנסת לא רוצה לאבד את המקום שלו, בטח לא ה-30 ח"כים של הליכוד שלא רוצים לראות את הליכוד מתדרדר בסקרים. אני מניח שגם... השאלה אם הם קובעים. או שמישהו אחר קובע. שאלה טובה. יש אבל גם, יש חוץ מהם, יש גם את כחלון שכמובן, אם הוא מצבו בסקרים יהיה מאוד רע, הוא צריך לחשוב האם לבחירות הבאות לרוץ לבד או לרוץ עם מפלגה אחרת. כל הסימנים מראים שכן יהיו בחירות, אבל שוב, זה הרבה תלוי בסקרים. לגבי כתבי אישום, אני חושב שהשאלה באיזה תיק, יש תיקים שאנחנו כבר רואים שהם... אני אחסוך לך את חלק מהמעורבים בתיק 2000, אבל... לא, האמת, אני לא פרשן משפטי, אני לא יודע להעריך, אני כמו כולם קראתי את התמלילים של גיא פלג, כל יום הייתי מרותק לערוץ 2, להגיד לך אם זה יתגבש לכתב אישום או לא, אני לא יודע. תיק בזק, לפחות בחלק הכלכלי שלו, מה שגם נחשף בגלובס בהתחלה, אני חושב שאתה יודע, זה מסוג הדברים שאתה לא רואה אותם, וכשאתה רואה אותם ומראים לך את ה-1 פלוס 1 פלוס 1 פלוס 1, אתה מבין שזה זה. ראינו את זה אגב בתיק של נוחי דנקנר, אתה יודע, לאורך כל המשפט, הייתה איזושהי תחושה שאולי איכשהו יחמוק מזה, איכשהו יחמוק מזה, וישב שם השופט כבוב במשך שעה, הקריא את הפסק דין, ולבנה אחרי לבנה פרק את כל ההגנות של דנקנר עד שהרשיע אותו. אז אני מניח שאותו דבר גם יהיה פה. נעמה, סמי, רועי, תודה רבה לכם.